אני לא מאמין. הפועל תל אביב מפטרים את מאור. מה? יחס, איזה מועדון מגעיל. כל הסבל שלו לעשות לו דבר כזה, ביזיון שלו, אין טיפת הערכה, אין טיפת כבוד, אין טיפת ערכים, כלום, כלום, כלום. אני אומר לך, אני אקרא להם את הצורה, אני אקרא להם. ממש גועל נפש. מה עכשיו, מה? ואני בסופו של דבר לחצתי אותו כדי להגיע להפועל. בחלום הכי שחור שלי לא האמנתי שנגיע למצב הזה. אכזבה. מה זה? גועל נפש. יש לי אחריות כלפי מאור, כי פעלתי אולי פעם ראשונה בקריירה שלו, כמעט בניגוד לרצונו. שי. ואני עשיתי הכל, ונלחמתי במאור, ונלחמתי במירן, והסכמתי בפחות, והרבה פחות כסף, ופתאום אתה מקבל סתירת לחי כזאת. הדבר האלמנטרי, תרימו טלפון, תבדקו, תדברו, כלום, כלום, גועל נפש. לא התקשרו אליו אפילו, אה? כלום. נו, אבא שלי העביר לי פה איזה מכתב שהפועל שלך. מה זה? שינוי? בשל משבר הקורונה, הסכם העסקתך לעונת המשחקים על 2021 הוא בלתי אפשרי, ובכל מקרה אפשרות ביצועו שונה באופן יסודי ממה שהוסכם עליו בינינו. הדבר מהווה כוח עליון המסכל את הסכם העסקתך לעונת המשחקים על פי הדין. מה זאת אומרת? בהזדמנות זו נבקש להודות לך על תרומתך עד היום. למועדון, נשמח להמשך העסקתך בתנאים אחרים. הם ביטלו את ההסכם. לא, אני בשוק. לא, אני בשוק. מה זאת אומרת, מה הם יכולים לבטל את ההסכם? באיזה קטע? מה זה כוח עליון? חכה רגע, אני מדבר עם אבא שלי. לא הייתה איזו התנהגות בזויה. מה זה אומר? מה, כאילו, מה, זהו, אין לי חוזה? מה זה אין לך חוזה? ברור שיש לך. החוזה שלך הוא... כחוק, כדין. לא הבנתי, אבל מה, כאילו, אם אסור להם לעשות דבר כזה, איך הם עושים דבר כזה? גם אסור לגנוב, למה גונבים כולם? אומרי לי, שמע, ההסכם שלך שווה לתחת. על זה כאילו אני כועס וכאילו לא מבין. כאילו, מה זה אומר עכשיו? מלחמות, בתי משפט, בוררויות וכאלה? לא תהיה ברירה, כן. זה הכדורגל הישראלי באמת תבוא. איזה התנהגות, שמע, זה בושה וחרפה. ממש בושה. לא רציתי להגיד ידעתי, אבל ידעתי. שאסור לנו לחתום בהפועל. טוב, בוא נראה, אני אתייעץ גם עם רועי. טוב, אבא לי, תשמור על עצמך. יאללה, בואי. אני בשוק. אלוהים, איך לא עמדתי על שלי והקשבתי ליעקב? כאילו, יואו, יעקב, למה? אלה, הייתי בריא. את יודעת, הייתי יכול לעבור כאילו קבוצה, למצוא איזה משהו, ועכשיו אני פצוע. כאילו, בוא, נפצעתי במגרש. זה לא שנפצעתי בחדר שינה למעלה. אני לא חושבת שיש בעולם שחקן כמו מאור, שכל כך מקריב ונפצע, וממשיך ונפצע, וממשיך ומתנתח, ומכיל ועובר, וסופג קללות, וסופג זה, כמו הבן אדם הזה, והוא ממשיך ונלחם. תעריכו, תעריכו. אני מה להגיד באמת. מה זה איכס? זה היה. הפועל, אשכרה, יכולים לגמור אותו, כאילו הם יכולים לגמור את הקריירה. רוצים לראות עוד קטעים של הבוזגלוס? תעקבו אחרי הערוץ שלי, יס.